חזרנו ואנחנו ממשיכים, ועכשיו נדבר קצת על עוני. כן, אנחנו לקראת החגים, כמובן, ראש השנה בפתח. אנחנו צריכים לדבר על אותם אנשים שלא בהכרח יהיה להם קל להשיג משהו לאכול בחג הזה. יש גם דוח שאנחנו רוצים לספר לכם עליו. מדובר בדוח בינלאומי שמתפרסם היום. לפיו, לאחד מתשעה בני אדם בעולם אין מה לאכול. החדשות הטובות זה שיש ירידה מסוימת במספר הרעבים והעניים בעולם. אבל יש גם חדשות רעות. לא ירידה מסוימת, יש ירידה משמעותית. משמעותית. אני עוקב אחרי הנתונים לגבי העוני בעולם והרעב בעולם. אז אל תכעס עליי, בן זור, כי מה שמעניין אותי זה מה קורה אצלי בבית. אני לא כועס, אני עניי עירי קודמים. איך אפשר לכעוס עליך? אי אפשר. ניסים ציוני, שלום אדוני. שלום. מייסד ומנכ"ל פתחון פה ולגעת באופן. פתחון לב דווקא. פתחון לב. סליחה. פתחון לב. אבל כשזה אוכל זה פתחון פה. אגב, השם הזה הגיע מתוכנית רדיו מיתולוגית של גדעון לב-ארי, כן. שנקראה פתחון פה, ואני זכיתי להיות שדר רדיו תחת פיקודו תקופה מסוימת. אז בסופו של דבר ירדתי לעומק נשמתך. לגמרי. בלי לדעת אפילו. המצב בעולם משתפר לכאורה. מה אצלנו? אצלנו יש נתון מזעזע, פשוט מזעזע. כשבמצב בעולם הולך ומשתפר והוא משתפר, אצלנו בשנת 98 שהקמתי את ארגון פתחון לב, לפי הנתונים של הביטוח הלאומי, לא מה שעטילה וניסי מספרים, היו 800 אלף איש מתחת לקו העוני. היום, אחרי 16 שנה של עבודה קשה, יש עוד פעם, לפי הנתונים של הביטוח הלאומי, 1,900,000 איש מתחת לקו העוני. זאת אומרת, גידול של 1,100,000 איש. הרבה למעלה מהגידול הדמוגרפי. בדיוק. יפה. איך זה קורה? הרי מדברים על עוני ומבטיחים תוכניות ורווחה וסיוע. איך זה יכול להיות שלמות כל זאת עדיין אנשים חיים בתנאים כאלה? זה פשוט מאוד. זה פשוט כישלון של ממשלות ישראל לדורותיהן בטיפול בעוני. לא באמת רוצים לטפל בעוני. לא באמת רוצים לטפל בעוני. עושים כל מיני כיסויים, נותנים כל מיני תקציבים, מגלגלים, מקימים ועדות, הוועדות מגישות מסקנות, אף אחד לא שומר על המסקנות. לא באמת רוצים לטפל בעוני, זה ככה. משפט שאומר, יודעים על העוני, מדברים על העוני, אבל נוח להם שיש עוני? אני לא יודע אם נוח להם שיש עוני, אבל זה מגזר חלש שלא יכול להזיק להם, אז הם מתעלמים ממנו, וזה נוגד לסט הערכים היהודי, שתדע לך. כל פתחון לב על כל שלל הפעילות שאנחנו עושים ב-16 שנה, זה אך ורק בזכות התמיכה של הציבור מכל רובדי החברה הישראלית. והמדינה? זה לא גובל. והמדינה ומשרד הרווחה לא מסייעים? הממשלה ומשרד הרווחה לא מסייעים לנו. אבל מה שאתה אומר לא גובל בעצם בסוג של הזנחה פושעת, אין למי לבוא בטענות, אתם צריכים לדאוג לאזרחים שלכם שחיים מתחת לקו העוני? יותר ממה שאת אומרת, זאת הזנחה פושעת, זה מכאיב בלב שהם מתעמרים בחלשים, ואני יכול להגיד לך שאנחנו הגשנו לפני ועדת אלאלוף. קודם כל, ועדת אלאלוף זאת ועדה האחרונה שהגישה מסקנות, לא עשו עם זה שום דבר. איך שהם פרסמו את המסקנות, הם דיברו על משהו בין 6 למיליארד שקל שצריך לשנה, ב10 שנים, כדי להפחית ל-50% את ממדי העוני בישראל. אל תכעס, זו עוד ועדה, זו לא הוועדה הראשונה והיחידה, יפה. אין ספור לפניה. הייתה ועדת, אבל רק תרשה לי ברשותך לסיים את זה. הם ביקשו בין 6 ל-8 מיליארד, האוצר מיד אמר אין לנו, יש לנו אולי מיליארד, ופרצה המלחמה, ועכשיו קל נורא לממשלה להגיד, אנחנו מפנים את כל התקציבים לביטחון, והעניים עוד פעם נזרקים. אבל יש פה משהו טוב. לא מכניס אותך שמדברים כל הזמן, מעמד הבא... יש משהו טוב, יש משהו טוב, מעניין. תקשיבי. ואחר כך אני מבטיח לשתוק. אנחנו עוד לפני ועדת אלאלוף, בגלל שכבר הייתה ועדת רכטנברג, והייתה ועדת בחר, והייתה ועדת איצקוביץ', ואף אחד לא באמת התייחס למסקנות של האנשים המדהימים והמומחים שישבו שם. פתחון לב באנו ואמרנו, גם לוועדת אלאלוף הם עשו את מה שהם עושים. ישבנו, כתבנו הצעת חוק, פנינו אל שר הרווחה, פנינו אל ראש הממשלה ואל נשיא המדינה, והדבר הטוב הוא שמול המצב אנחנו מציעים פתרון, כולל אני. מה הפתרון? אנחנו מבקשים ודורשים מהממשלה שיהיה חוק, שיהיה חייב הכנת תוכנית לאומית רב-שנתית, רב-מערכתית למיגור העוני. חוק, עכשיו, חוק זה כן. מה שיפתור, הרי בסוף... רק רגע. אני מנסה לחשוב האם אפשר באמת תופעה חברתית בסופו של דבר לפתור באמצעות חוק. אני אסביר לך. החוק אומר שהם חייבים... תופעה חברתית, זו תופעה לאומית. החוק אומר שהם חייבים לעשות תוכנית לאומית רב-שנתית, רב-מערכתית למאבק בעוני. החוק הזה יחייב כמובן גם את הממשלות הבאות. אנחנו מדברים על הקמת גוף מתכלל, שיסנכרן את הפעילות של משרדי הממשלה הרלוונטיים לטיפול בעוני. החינוך, הרווחה, השיכון... למה זה לא קורה?
הבריאות. למה זה לא קורה? אם זה כזה פשוט. כי הם לא רוצים. עכשיו, אנחנו במסגרת החוק הזאת... מה זאת אומרת הם לא רוצים? סליחה. אם הם היו רוצים, רצו כיפת ברזל, רצו כיפת ברזל, יש כיפת ברזל. למה לא רוצים? הם לא באמת רוצים. אולי הם לא מבינים, אולי הם לא יודעים. מה זה לא רוצים? לא, כי מדברים על מעמד הביניים כל הזמן. גם שר האוצר דואג למעמד הביניים. מעמד הביניים שלא יכול להשיג דירה, מעמד הביניים שלא יכול לנסוע לחול פעמיים בשנה. יכול להיות שמעמד הביניים נצא לרחובות בהפגנה הגדולה החברתית שהייתה על מחיר הקוטג' ומחיר החלב, אבל העניים שבאמת לא מגיעים גם לקוטג' לא יוצאים לרחובות ואין מי שידבר בשמם. יפה, את צודקת ב-100%, ואני רוצה להגיד לכם פה, זה מוקלט, אוקיי? אנחנו, ארגון פתחון לב, לא נוותר. אני באופן אישי לא אוותר. אני שמתי 16 שנה מהחיים שלי כדי לעבוד למען החברה הישראלית, ולא תמיד קיבלתי ליטופים. לא נוותר עד שיהיה חוק כזה ותהיה תוכנית, ואם צריך, אני אומר, יש אנשים מתוך הממשלה שיושבים ליד הממשלה, שאמרו לי שהם יצאו איתנו לרחובות, לא למחאת אוהלים עם גיטרות, ואני לא מזלזל, ועם ג'וינטים, ועם זה. אז לאיזה מחאה? אין הסכמה, אין הסכמה. רגע, אבל אתה יודעת לאיזה מחאה? רגע, אני עוד לא קיבלתי תשובה לשאלה. אוקיי. אגב, לאיזה מחאה הכי קיצונית שיכולה להיות? שמה? מה נראה? הכי קיצונית שיכולה להיות. אני בעד, השאלה מה נראה. לא אוהלים ובתי קפה. הכי קיצונית שיכולה להיות, כי לא ייתכן שבמדינת ישראל, שהיא מעצמת תרבות וטכנולוגיה, אוקיי, העוני ילך ויצמח, שבמדינות כמו ברזיל ואינדונזיה, שהן נחשבות למדינות מתפתחות, לעומת מדינת ישראל המתפתחת, הלכו יפעילו תוכנית שם וקיצצו במשך מספר שנים את מספר הרעבים ב-50%. הלכו, נתנו להם כלים לאבד את האדמה, לגדל גידולים ולאכול. אז אנחנו לא יודעים לעשות את זה. אולי הבעיה היא תקציב הביטחון. אולי לברזיל אין בעיות ביטחון כמו שיש למדינת ישראל. תשמע. והרבה מאוד פעמים, כיפת ברזל, יש לי תשובה. אולי הם פשיעת הפבל. יש לי תשובה גם לזה, ואני חלילה לא רוצה להישמע כאחד ששולף מהשרוול תשובות. יש, לפי דוח של ה-OECD, למעלה מ-50 מיליארד דולר בשנה, הון שחור במדינת ישראל. שואלים מאיפה להביא את הכסף, תעשו מדרגת מיסוי נורמלית, תנו לאנשים שנה לסגור את העניינים, ואחרי זה מי שלא ישלם, שישב בכלא כמו בארצות הברית. תרשה לי עכשיו להקשות עליך. בבקשה. א', ההשוואה עם ברזיל ומדינות אחרות היא לא נכונה, כי שם מדובר על רעב, אצלנו מדובר על עוני. אלה שני דברים שונים. רגע, לא סיימתי. יש אצלנו רעבים. לא סיימתי. יש אצלנו הרבה רעבים. יש רעבים, זה לא נתון לפרשנות. דיברת על כלכלה שחורה, נכון? עכשיו, חלק מהסיפור הוא, הייתי ביישוב, אני לא אגיד את השם כי זה פחות חשוב, שהוא בעשירונים נמצא, לא בעשירונים, אלא במאיון התחתון, עם הכנסה ממוצעת למשפחה של פחות מ-4,000 שקל. אני רוצה להגיד לך שאין שום קשר בין המציאות של אותו יישוב לבין הסטטיסטיקות של הלמ"ס, לשכה מרכזית לסטטיסטיקה. יישוב ש-70% מהאנשים שם חיים בווילות מפוארות, חיים נורמליים לחלוטין, לא עוני, לא סיפורים, אולי כן, בשוליים. כלומר, הכלכלה השחורה הרבה פעמים גורמת לאיזושהי טעות אופטית. אנחנו באים עם נתונים. לא, השאלה אם יש כלכלה שחורה לדעתך? בוודאי שיש כלכלה שחורה. בוודאי שיש כסף משם. עכשיו, מה שאני אומר... 54 מיליארד דולר בשנה. הטענה שלי... זה סכום בלתי נתפס. שחלק מאותם עניים... ואני לא יודע כמה, כי אף אחד לא יכול לקמת את זה. חלק גדול מאותם עניים שאנחנו מדברים עליהם, אני לא בטוח שהם כל כך עניים. אני חושב שהם חלק מאותה כלכלה שחורה. אני חושב שהם... אתה צודק, לכן בתוכנית שהגשנו לשר הרווחה מאיר כהן, וחבל שהמלחמה פרצה וקטעה את זה, כי הוא אהב את הרעיון, אמרתי לו, בוא תהיה... תיכנס להיסטוריה של עם ישראל כבן אדם שבאמת לוקח ומטפל בעניין הזה, ושהתקציבים יהיו מעוגנים בתקציב המדינה ולא בכל מיני מיקח וממכר בוועדת הכספים ובוועדות אחרות. כן. תוכנית מסודרת עם יעדים, עם לוחות זמנים, ווואלה, נתחיל לראות את העסק, נראה הפחתה במספר העניים והרעבים. אפרופו רעבים, אנחנו עוברים ליד זה כאילו זה סרט בטלוויזיה או איזושהי סדרה. רעב או חוסר ביטחון תזונתי, זה אומר, אמא, שהיא לא יודעת מה היא תיתן לילד שלה לאכול מחר, או מה היא תיתן לו, זה חוסר ביטחון תזונתי. זה לא רק התחושה של הרעב, זה העילבון הזה. מה מרגיש ילד שאמא שלו באה אל מרכז הסיוע של פתחון לב כדי לקבל אוכל? רגע, שנייה, ניסים. מה נקודת ההתחלה שלו מבחינת ביטחון עצמי? שנייה, חברים, לזה אנחנו מסכימים שיקרה במדינת ישראל? אתה יכול לתאר לי בבקשה. אני לא בטוח שאנחנו מסכימים. אתה יכול לתאר לנו, שנייה. בוא, אני רוצה לשמוע איך זה נראה, כשאתם נתקלים ברעב, בעוני. אתה יודע, אנשי פתחון לב, אני מניח, מגיעים גם הביתה ומסיים למשפחות. במה הם נתקלים? איך זה, אתה יודע, חוץ מהתמונה של המפרק, מה יש שם?
בדברים הכי, הכי קשים שאפשר לראות. אנשים חיים בבית בלי בכלל ריצוף על החול. אנשים חיים בבית שאין שם ארונות, יש סמיכה על הרצפה וכל הבגדים מגובבים שם. אנשים לא מתקלחים כי אין להם כסף לתקן שם איזשהו משהו ב-200 שקל. אין, אנשים חיים, תרצה, אני אקח אותך עכשיו, אחרי השידור. עטילה, אתה יודע. בתוך חדר, בלי מטבח, בלי שירותים, משפחה, בתוך חדר אחד, עם איזו מרפסת קטנה, יש מקרר במרפסת, קיריים מגז, אין להם קיור בכלל לשטוף ידיים. אנשים, כמו שאמרת, מקרר ריק, זה אמיתי. אגב... בישראל ילדים מגיעים לבתי ספר ויודעים את זה, פתחון לב כבר צועקים את זה כל כך הרבה זמן. אגב, בדיוק מה שאתה אומר, אני מקבלת כל כך הרבה פניות בפייסבוק, ואחת מהפניות שקיבלתי לפני שבועיים, מאישה מראש העין, אני חשבתי שעובדים עליי, בבורותי הייתי כל כך ספקנית, היא אומרת לי, מאי, אני אין לי אוכל, את יכולה לפרסם בשבילי בעילום שם שיביאו לי אוכל לראש העין? חשבתי שעובדים עליי, וחקרתי את העניין. יש עמותות, יש רווחה. התחלתי להרים טלפונים וראיתי שהעמותות מודעות לאישה הזאת שפנתה אליהם ואין להם איך להגיע לראש העין. לא האמנתי, ואני אומרת את זה ואני מלכה את עצמי על זה, שיש באמת אנשים רעבים בעולם, עד שלא נתקלתי באישה הזאת. אבל בואו רגע נלך אל מרכז התמונה. מרכז התמונה זה שהציבור במדינת ישראל פותח את הלב. אנחנו עכשיו ארגון פתחון לב בשיא המאמץ של התרמות של מזון, של כסף ושל התנדבות כדי לחלק מזון לחג. המחדל הגדול אנחנו... הוא שאתם צריכים לעשות את זה בכלל. אנחנו חיים במדינת רווחה, לא יכול להיות שעמותות יצטרכו לקבל תרומות מאנשים ויש כסף. אתה מסכים איתי שיש כסף בממשלת ישראל? אם לא תקטעי אותי אז אני אגיד לך לאן הולך העניין. אוקיי. הציבור פותח את הלב, כל הפעילות שלנו זה בזכות זה שהציבור מתקשר ותורם גם כסף וגם מזון וגם מתנדב. מה המצב השנה? הממשלה, רק מדברת. כמה תורמים? שמע, הוא שאל שאלה נהדרת. נכון. ככה. קודם כל, מספר העניים בעלייה, דיברנו קודם, אוקיי? אמרנו מ-98 אלי השנה, עלו במיליון 100, מ-800 למיליון 900. עובדה של הביטוח הלאומי. עוני בדרום, הפריפריה תמיד הוזנחה. תמיד הוזנחה הפריפריה. עכשיו, בעקבות מבצע צוק איתן, קורים שם דברים מזעזעים. אנשים, בעלי עסקים קטנים, חנויות הלבשה, נהגי מוניות, פשוט קרסו והתרסקו. עכשיו, לא רק שהם קרסו והתרסקו ולא היה להם כסף כדי לנהל מחזור מסוים, הם עדיין צריכים לשלם גם קדימה את השכירות של החנות ואת ההוצאות ולפטר עובדים, וזה אנחנו בגליץ' כזה גדול למטה. אנחנו כל חודש בפתחון לב מחלקים 5,000 סלי מזון קבוע, לא רק בראש השנה ולא בפסח, אנחנו ארגון שמחלק כל שבוע, אוקיי? מה יהיה אם אנשים קיימים? ל-10,000 סלי מזון ועוד 2,500 לדרום בלבד. מה תרומות הציבור בשנה לארגון שלכם? אני אגיד לך מה מחזור הפעילות שלנו, הוא בסביבות 30 מיליון. אבל מה יהיה אם לא תהיו קיימים? 30 מיליון בשנה. כן. שמתוכם כמה הציבור תורם? הכל זה הציבור. הכל זה הציבור, אוקיי. בסדר. יפה, הממשלה נותנת לנו בערך 0.5% וחבל שאנחנו לוקחים את החצי. אתם אחד הארגונים הגדולים ביותר, אם לא הגדול, נכון? אתה לא חושב שאחת מהעמדות הקיצוניות האלה שאתה מדבר עליהן, שאתה רוצה להפגין, זה אולי שתפסיקו את הפעילות שלכם כדי שנראה את האנשים האלה יוצאים לרחוב ושהממשלה תצטרך להתמודד עם זה? לא, אני לא חושב. אולי זה מה שצריך להתרחש פה. ועד אז ממשלת ישראל תצטרך לחוקק איזשהו חוק חירום כדי לעזור לאנשים האלה, ולא בזכות פרומות. אני אגיד לכם, ברגע שנתפנה, אני הולך עוד פעם אל מאיר כהן, הייתה לי אוזן קשבת אצלו וגם אצל אלי אלאלוף, אמרתי לו, הנה, זה התוכנית, כך תעשה. נקטע בגלל המלחמה, אנחנו נחדש את זה, ואם זה לא ילך, נשאר לנו רק פשוט לצאת לקרב. ארגון פתחון לב יצא לקרב. ואני אגיד לך עוד משהו, לפי דעתי כמוך, יהיו, הם פשוט לא יודעים, כל כך הרבה אנשים יצטרפו אלינו וילכו פשוט במאבק. ניסים, אני חייב לעצור אותך כפרסומות בפתח. והמספר הוא כוכבית 60-76. כוכבית 6-076 לתרומות. יש עוד הרבה ארגונים, אגב, צריך להגיד שעושים עבודה נהדרת. לגמרי. ולסייע לנזקקים. ועוד פעם אני מדגיש, הציבור במדינת ישראל מגיע לו שפו ענקי. לא זה המוסר היהודי, ואלה הערכים היהודים בסופו של דבר. לגמרי. לפתוח את הלב. וגם לסייע לאנשים, ואתם מרגישים את זה, אני מניח, כל פעם וגם לפני החגים. לגמרי. אנחנו מקווים שאתם תרגישו את זה גם השנה. חשוב מאוד לתרום. חשוב מאוד. תודה. תודה, שנה טובה שתהיה. חג שמח. תודה, ניסים ציוני. תודה רבה לך. תודה.